בתקופת דוד הסתרעה ירושלים על הגבעה המזרחית בלבד. בתקופתו של שלמה התרחבה העיר ונבנה בית המקדש על הר המוריה. אבל בתקופתו של חזקיהו שינתה ירושלים את פניה ללא הכר. ויער יחזקיהו קיבה סנחריב ופניו למלחמה על ירושלים, והתחזק, ויבן את כל החומה הפרוצה, ויעל על המגדלות, ולחוצה החומה אחרת. ב-721 לפני הספירה, הממלכה האשורית האדירה הביסה את ממלכת ישראל. אלפי פליטים מישראל הגיעו לכאן לירושלים והתיישבו בגבעה המערבית ללא תכנון. חזקיהו, מלך יהודה, מרד אף הוא באשורים, ונאלץ לגונן על הגבעה המערבית והמתיישבים החדשים שהגיעו אליה. הוא בנה חומה אדירת ממדים ברוחב של 7 מטרים. החומה שכרגע אני צועד עליה, זו החומה הרחבה שבנה חזקיהו. לימים יחשוף אותה פרופסור נחמן אביגד מהאוניברסיטה העברית, ויכריע למעשה ויכוח ארוך שנים בנוגע לגודלה של ירושלים, אשר מסתבר היה גדול הרבה יותר מהממדים הצרים של עיר דוד. חזקיהו מלך יהודה בוודאי שומע את אלמות פרסות הסוסים של צבא סנחריב העולה על ירושלים. הוא מרגיש לחץ לבנות את החומה בדרך המהירה ביותר. אבל מה לעשות שאותם פליטים שהגיעו מממלכת ישראל בנו את בתיהם בתוואי המתאים ביותר לבניית החומה. ואין לו ברירה לחזקיהו אלא לפרק את הבתים של אותם תושבים. זהו אחד הבתים שנתץ חזקיהו מלך יהודה בשעה שבנה את החומה הרחבה. הנביא ישעיהו רואה את הפעולה הזו בעין לא טובה. הוא אומר, ואת בתי ירושלים ספרתם, ותצאו הבתים לבצר החומה.